היום בסרטון אני הולכת להביא לך 5 משפטים שאם אתה אומר אותם לנשים, אוטומטית הם יאבדו עניין. אני הולכת להציג את המשפטים ולהגיד לכם גם מה בחורה חושבת ברגע שאתה אומר לה את המשפטים האלה. אז אם אתה אומר את המשפטים הגרועים האלה, אני הולכת להביא לך היום קצת זווית הסתכלות נשית. אני הולכת לחשוף בפניך ולהגיד מה אני חושבת על כל אחד מהמשפטי פתיחה האלה ולמה הם בעצם לא עובדים. אגב, אם אתה לא מכיר אותי ואתה חדש כאן בערוץ, קוראים לי ילנה בורטניק ואני המייסדת של המרכז להעצמה חברתית. זה מרכז לטיפול רגשי שאנחנו עוזרים לגברים למצוא זוגיות, להצליח עם נשים ולהתגבר על הפחד גישה שלהם. כמובן חסמים וטראומות אחרים. אז אם היית רוצה להירשם לאחד מתהליכי הליווי, תוכל להשאיר את הפרטים שלך למטה בתיאור של הסרטון. אז יאללה, בואו נדבר ישר על המשפטים, ורגע אחד לפני שכחתי, אתם רוצים להשאיר לייק ועוקב לסרטון, ככה אתם תקבלו התראה כל פעם שיצא סרטון חדש, ותאמינו לי, אתם לא רוצים לפספס את זה. המשפט הראשון שאתה אומר אותו בתור משפט פתיחה, והוא גרוע ביותר, הוא את ממש יפה. גבר שאומר לבחורה, וואו, את ממש יפה, או ממש אהבתי את העיניים שלך, או וואו, השיער שלך כל כך יפה. אז אתה בעצם אומר לה משהו שהיא כבר שמעה אותו מלא פעמים. עכשיו, שגבר ניגש עליי ואומר לי, וואו, את ממש יפה. מה אני אמורה לענות לו? מה אני אמורה להגיד לו? אין לי הרבה אפשרויות, זה כזה, תודה. או, אני יודעת. או, וואו. כאילו, איך אמורה להתפתח שיחה? כאילו, אתה מחמיא לה על משהו שבגדול כבר החמיאו לה מלא פעמים. אז כשגבר בא אליי ואומר לי, וואי, את ממש יפה. ואגב, אני מקבלת את זה הרבה בתגובות, כי אני ספציפית לא יוצאת הרבה מהבית, כי אני הרבה עובדת, אני גם הרבה עובדת מהזום, אז נדיר שתראו אותי משוטטת ברחוב במדינת ישראל, בסדר, אני הרבה בבית. אז אני מקבלת את זה בתגובות באינסטגרם, תגובות כמו, וואו, את ממש יפה. מה אני אמורה לענות על הדבר הזה? זה בעצם איזושהי מחמאה שהיא פשוט נזרקת לאוויר והיא לא מעודדת שום שיחה. תזכור שבסופו של דבר משפט פתיחה, התפקיד שלו זה לפתוח את השיחה. ואם אתה אומר לה, היי, את ממש יפה, אז פה השיחה נגמרת. אין פה שום פתיחה לשום דבר, כי היא תגיד לך תודה, ואז אתה לא תדע מה להגיד, כי הדבר היחידי שחשבת עליו זה, וואו, את ממש יפה. ואז זהו. אז את ממש יפה, העיניים שלך ממש יפות, זה שלך ממש לא יודעת מה, זה מאוד מאוד בנאלי. אנחנו כבר שמענו את זה, זה לא מעניין, זה לא מסקרן, זה לא גורם לי לרצות לענות לך בצורה ייחודית, אני פשוט יענה לך כמו שאני עונה לשאר הגברים, אני פשוט אגיד תודה. אז מה שאתה רוצה לעשות במקום זה, אתה רוצה להגיד איזשהו משפט יצירתי, אתה רוצה להגיד לי משהו שאולי אני אף פעם לא שמעתי, וכדי להגיד את זה אתה יכול פשוט להסתכל עליי. אתה יכול להגיד משהו על האישיות שלי, על האופי שלי, אולי משהו ייחודי בלבוש שלי, אולי משהו ספציפי בנעליים שבחרתי, אולי משהו ספציפי בשפת גוף שלי, אבל לא להגיד משהו מאוד מאוד בנאלי שכנראה כבר שמעתי אותו עשרות פעמים. זה פשוט לא יזיז לי שום דבר. זה לא יגרום לי להגיד, וואו, הוא אמר לי שאני ממש יפה, הוא בטח יהיה חבר שלי, אני חייבת להיות איתו עכשיו. זה לא מה שזה עושה. המשפט הפתיחה השני שגברים אומרים אותו, והוא ממש גרוע, זה, אפשר לקחת את המספר שלך? עכשיו, אתם אולי לא חושבים שזה משפט פתיחה, אבל תאמינו לי, לפעמים גבר פשוט יבוא ויגיד את זה, הוא יגיד, אפשר את המספר שלך, או אפשר להתחיל איתך, או אפשר לדבר איתך, או אפשר שאלה. בעצם כל פעם שאתה מתחיל שיחה באפשר, אתה כאילו מבקש רשות לדבר איתי, אתה כאילו מבקש רשות לקחת ממני משהו, וכשאתה מבקש רשות, אז כבר יכולת לבצע את אותה הפעולה שביקשת לעשות במקום לשאול אותי. אם יש דבר שמביא לי עצבים בטירוף שאנשים מתכתבים איתי, כי שוב, אני לא יוצאת מהבית, אני בעיקר עומדת באינסטגרם ומהבית, זה אפשר שאלה? עכשיו, ברגע שאני מקבלת את ההודעה הזאת, עובר איזה יומיים, 3 חודש, בסדר? אז בזמן הזה ששאלת אותי אפשר שאלה, כבר יכולת לשאול את השאלה וכבר הייתי עונה לך, נכון? אז זה גם מה שאני אגב מגיבה. בעצם בן אדם ששואל האם אפשר לעשות משהו, הוא מבקש רשות על דבר שהוא כבר היה יכול לבצע אותו ולעשות אותו במקום לבקש רשות, בסדר? אין דבר שמציג יותר נזקקות מגבר שבעצם אומר אפשר את הדבר הזה והזה. זה בגדול מראה שזה גבר שספג הרבה דחיות, זה גבר שמראה זה גבר שרגיל לקבל כפות, זה גבר שרגיל שנשים דוחות אותו, בסדר? אז כדי לא להיפגע, הוא מנסה לצמצם נזקים, אז הוא אומר, אפשר לדבר איתך, או אפשר את המספר שלך. עכשיו, לרוב אפשר את המספר שלך לא יבוא במשפט פתיחה, זה כן יבוא בשלב
די בהתחלה, אבל לא במשפט הראשון, ואז כשאנחנו אומרים אפשר את המספר שלך, זה נהיה מאוד אינטימי, מאוד מלחיץ, ואז זה כאילו מפעיל מלא מתח על הבחורה, כי פה היא צריכה להגיד או כן או לא. במקום לשאול אותה האם אפשר את המספר שלך, אפשר להגיד אולי רוצה להחליף וואטסאפים, או אולי פשוט להגיש לה את הטלפון, היא תדע מה לעשות איתו, בסדר? זה משפט שאופק בעלים תקשורת אמיתית אומר. בסדר? זה משפט שלו, זה לא שלי, שימו לב, העתקה, בסדר? אנשים אומרים לי מה, אתם מדברים על דברים דומים, אז זה ספציפית משהו שאופק לימד אותי. אם אתה תגיש לבחורה את הטלפון שלך, תאמין לי שהיא תדע מה לעשות איתו, בסדר? בנות יודעות לי להשתמש בטלפונים, היא פשוט תשים את המספר שלה, לא צריך לעשות את המביך הזה של האפשר את המספר שלך. וגם זה מראה לבחורה שאתה רגיל שאומרים לך לא. המשפט השלישי, שהוא משפט פתיחה הגרוע ביותר שגברים אומרים אותו מאיזושהי סיבה, הוא אני לא טוב עם נשים, אבל אני ראיתי אותך מרחוק והייתי לחוץ לדבר איתך, אבל אני מאוד לא יודע מה להגיד לך, אבל אוקיי, זה בעצם שם לה על ההתחלה, היא לא מכירה אותך, היא לא יודעת איך קוראים לך, היא לא יודעת מה אתה רוצה בכלל בחיים, אתה רוצה למכור לה משהו, או לדבר איתה, או לשאול אותה איפה זה גולדה. הדבר הראשון שאתה אומר לה זה אני לא טוב אני נחות ממך, אני גרוע כשאתה מתחיל ואתה שם את הפריים, את המסגרת הזאת של אני לחוץ, אני מתרגש, אני לא יודע מה להגיד לך, אני לא טוב עם נשים, אני לא עושה את זה הרבה, אז תראו, יש לזה יתרונות וחסרונות. היתרון הוא שזה מוריד הרבה מתח מהגבר, ואם אתה גבר שבכלל לא דיברת עם בחורה כאילו בעשור האחרון וזה הצעדים הראשונים שלך, אז אנחנו כן ממליצים לעשות אותו כתרגול הדרגתי. אבל אם אתה גבר שרוצה להצליח עם נשים, ואתה רוצה להגיד משפטים שאשכרה יעבדו לך, אז אתה לא יכול להניח על השולחן שאתה לא טוב במשהו, אתה יכול לעשות את זה אחר כך, אחרי זה, אבל לא על המשפט הראשון. אם אתה אומר לה, אני לא טוב עם נשים, אבל, או אני לחוץ, אבל, או אני מגמגם, אבל, מה שאתה אומר לה, וזה מה שנשים מרגישות, זה תרחמי עליי, תוותרי לי, לא נעים לי ממך, זאת אומרת, את יותר טובה ממני, לא נעים לי, אני מפחד ממך, אני מפחד שתתחי אותי, ולכן אותו הגבר הוא סוג של מבקש רחמנות, ואם אתה כגבר הולך ומבקש רחמנות מהבחורה, למה שתרצה לצאת איתך כגבר אלפא, זכרי, מוביל, דומיננטי וכאלה, אוקיי? ולכן, כשאתה אומר, אני לא טוב עם נשים, ובאיזשהו מקום שם את הבחורה ברמה של אלוהים, אתה אומר כאילו, וואו, היא כזאת טובה, היא כזאת מטורפת, תצילי אותי, תרחמי עליי, תעזרי לי. קטנה. כשאתה שם את הבחורה בדרגת אלוהים, אתה מראה שהיא יותר טובה ממך בהרבה, אוקיי? ואז אתה נחות והיא גבוהה, ואז אתה מבקש ממנה שהיא תציל אותך, שהיא תעזור לך, שהיא תרחם עליך, ושום אישה לא תרצה לצאת עם גבר שהוא לא גבר אלפא, גבר דומיננטי, גבר כריזמטי, גבר בעל ביטחון. אתה לא חייב להיות היפה ביותר, אבל אתה כן חייב להיות בעל הכישורים והאופי הטובים ביותר. משפט מספר 4, שהוא גרוע בתור משפט פתיחה, ויצא לי לשמוע אותו לא כמה פעמים, והוא, יש לך חבר? מה הסטטוס שלך? את רווקה? ממש לפני, כזה 10 דקות לפני שהתחלתי לצלם את הסרטון, מישהו שלח לי את ההודעה הזאת. היי, ראיתי את הסרטונים, ראיתי את העמוד, ראיתי את התוכן. את רווקה? כאילו, זה כל מה שהוא רוצה לדעת. כאילו, זה הפתיח שלו, עם זה הוא בא. עכשיו, גבר שהדבר הראשון שהוא אומר זה, האם את רווקה, או מה הסטטוס שלך, או האם יש לך חבר, זה גבר שאין לו כישורים חברתיים. זאת אומרת, גבר שלא סומך על הקליברציה שלו. כי אם גבר היה מדבר איתי, או מחבק אותי, או מנהל איתי שיחה, אז הוא היה מרגיש איך אני מגיבה לו. הוא היה מרגיש אם אני מחבקת אותו בתור ידידותי, או הייתי מחבקת אותו בקטע רומנטי, או הייתי מפלרטטת איתו, או הייתי נוגעת בו, או הייתי מעוניינת בו. מערכות יחסים בין גברים לנשים קיימות כל הזמן, ואיכשהו לא כל הזמן שואלים אותי, את רווקה? יש לך חבר? את נשואה? למה? כי יודעים לקרוא אותי, יודעים לקרוא את הסיטואציה, יודעים אם אני מעוניינת בגבר או לא, כי בחורה מתנהגת בצורה מסוימת אם היא מעוניינת, והיא מתנהגת בצורה אפלטונית אם היא לא מעוניינת, בסדר? לא צריך לשאול אם יש לה חבר כדי לדעת מה הסטטוס או מה הכיוון. בדרך כלל שגבר שואל אותו, הוא בטוח רווק, בסדר? והוא בטוח מחפש קשר, והוא בטוח לא יודע לקרוא סימנים, בסדר? אז אתה רוצה להימנע מזה, כי מה שזה נתפס אצל נשים, זה שאתה פשוט לא יודע לקרוא סימנים, אתה לא מבין, ואם אתה לא יודע לקרוא סימנים בתקשורת ביניכם, אז איך תדע לקרוא סימנים אחרי זה, במיטה, בילדים, בחתונה? עשיתי כאילו הפוך, עשיתי ילדים, לא משנה, הבנתם אותי. שורה תחתונה, אנחנו רוצים ללמוד את הסימנים שבחורה משדרת, ולא פשוט לשאול אותה שאלות, כי זה פשוט נהיה, יש לך חבר, מה את אוהבת, מה את אוכלת, לאן לקחת אותך לדייט, כאילו זה נהיה מאוד
ודאי, ואם יש משהו שנשים לא סובלות, זה יותר מדי ודאות. נשים רוצות שיפתיעו אותה. אז אל תשאל את השאלה הזאת, ובמקום זה תתחיל שיחה. ואם היא לא מעוניינת, אתה תשים לב על סמך התגובות שלה, אם היא מעוניינת או לא מעוניינת. משפט פתיחה 5, שהוא גרוע ביותר וגברים משתמשים בו, הוא אני לא רוצה להפריע לך, אבל... זה קצת דומה למשפט הראשון שאמרתי של כאילו לבקש רשות, אבל סליחה, אני לא רוצה להפריע לך, זה קצת אחר. כי בעצם אתה כבר פה אומר לה, אני מפריע. זה כמו שאתה מבקש, אפשר לדבר איתך, אז סליחה, אני לא רוצה להפריע, אבל זה כאילו אתה רגיל להפריע. אתה רגיל להיות בסטטוס נמוך. אתה רגיל שאין לך ערך לתת. וזה מה שקורה. כי כשאתה כגבר מרגיש שאין לך מה לתת, אין לך חוש הומור, אין לך כישרונות, אין לך ידע, אין לך חוכמה, אין לך משהו מעניין, אז מה שקורה, אתה מרגיש שאתה מפריע, כי אתה מרגיש שאין לך מה להציע לה, אין לך סיפורים מעניינים לספר, אתה לא בן אדם שכיף לבלות בסביבה שלו, אוקיי? ואז אתה מרגיש מפריע. ובגלל שאתה מרגיש שאתה מפריע, אתה מרגיש שאתה לא תורם, אתה מרגיש שאתה לא נותן איזשהו משהו, ואז אתה שואל, האם אפשר להפריע? או סליחה, לא רציתי להפריע, אבל. עכשיו, ברגע שאתה מתחיל את המשפט הזה, מה עובר לי בראש? מה אני מתחילה לחשוב? אני אומרת, אז למה הוא מפריע לי? כאילו, אני לא רוצה להפריע, אבל. כאילו, אני לא רוצה להרביץ לך, אבל. אני לא רוצה לגנוב ממך, אבל. כאילו, אתה אומר, אני עושה את הדבר הזה, אבל בכל זאת אני ממשיך ולא אכפת לי. אז יש פה שתי דברים בעייתיים. אתה גם מפריע לי וגם ממשיך לדבר איתי, כאילו, למה? זה משפט פתיחה ממש גרוע, ושוב נובע מהרבה מאוד פחדים, נובע מהרבה מאוד חששות. אז אם אתה גבר שמרגיש שהוא פוחד מנשים, הוא פוחד לדבר איתם, במיוחד אם אתה פוחד מנשים דומיננטיות, אסרטיביות, חזקות, במיוחד אם אתה פוחד מנשים שיש לביטחון עצמי גבוה, זה ככל הנראה כי אתה מרגיש גבר חלש וגבר מוקטן, זאת לא אשמתך. לא לימדו לך אף פעם איך להיות גבר משמעותי וחזק וכריזמטי ועם ביטחון עצמי, אבל אתה יכול להיות, ואתה יכול להצליח עם הנשים היפות ביותר, כי נשים בכלל לא מחפשות יופי. נשים מחפשות כישרון, איכות, כריזמה, אופי. זה בכלל לא הנראות, וזה בכלל לא החותך ושרירים, זה בכלל לא סובב סביב זה. ברור שזה מוסיף וזה נחמד, אבל בחורה תחפש אופי טוב, בחורה תחפש גבר שיהיה איתה וישמור עליה ויתמוך בה. ואם אתה לא כזה, אז אני רוצה להזמין אותך להצטרף לאחד מתהליכי הליווי שלנו. אתה יכול להשאיר את הפרטים שלך לתיאום פגישת אבחון ראשונה, ואחת המטפלות תיצור איתך קשר. מה שאנחנו עושים בפגישת האבחון זה אנחנו מאבחנים את שורש הבעיה. אנחנו מבינים לעומק למה אתה פוחד מנשים, או למה לא הולך לך בתקשורת, או ממה נובעת הסיבה שבגללה אתה עדיין לא בזוגיות מאושרת. ובסוף פגישת האבחון אנחנו נגיד לך במדויק 1, 2, 3, 4 בדיוק מה אתה צריך לעשות כדי להצליח. אז תשאיר את הטלפון שלך למטה ואנחנו נדבר בקרוב. וכמובן, אם אהבת את הסרטון ואם אהבת את התוכן, אז תשאיר תגובה של משהו שלקחת. אני קוראת את התגובות ולפי זה אני בונה סרטונים חדשים. אז הסיבה שהסרטונים טובים, מתפוצצים ומעניינים זה כי אתם משאירים תגובות. אז תעשו את זה. וכמובן, תלחצו על כפתור הלייק שאם אהבתם, וכמובן, לעקוב אחרי הערוץ, כי יש לנו תכנים באמת באמת טובים ומעניינים. אנחנו נתראה בשבוע הבא. יאללה ביי.